נראה לי הם משחקים. רגע, מה? נראה לי הם מתחילים. התחלתם? התחלתם כבר עכשיו? אוקיי. יאללה, בהצלחה, חברים. לימבן, טרמינה. כן, היית נגד הבאב? לואיג'י נגד לינק. קשוח. קשוח ללואיג'י. כן. האמת היא שזה בא לומר לי שהוא הפסיד רק לחג אחד איתם, והיה בטורניר הבאים. ואז, אני לא חושב שזה בא אי פעם של איתם, אבל למצד שלי גם... וואו. לא משנה. מה זה? מה? מה? למה דיברתי? אני צריך להעט. אוקיי. להתקמפר, לשחק הגנבים. זה בא עכשיו, מתחיל להיכנס לתוך לואיג'י וזה אף פעם לא מעבר. תן ללואיג'י לבוא אליך. במבחן נכון עבורים, הנה אנחנו רואים את זה בר מקים מחנה, סמטו אוהל. אפסמש? כן, זה לא יהרוג אותו, אבל זה יזיר אותו. הדקדוק של לואיג'י זה לא משולה של שם זווית? איפה הפצצה? לא, אין פצצה. אוקיי, פצצה פה. עוד פצצה? בוא פשוט תשאיר את לואיג'י מחוץ לבנה. אהד עוד שטוב מאיתן. עוד ספוט עוד מעולה ואיתן יש טוב מאוד ואיתן. תחפש פולים, תחפש סטוקים. משחק כמו מטורף. יום פייר עכשיו. והוא עכשיו חוזר לבמה. למרות הבסט רפורס של דבאב. כן. ואנחנו... יכול שנראה פה עוד לואיג'י קרוב? לא. האפי של ליג מאוד חזק. אורי. אין שום סיבה לזרוק אותו החוצה כשאתה אפילו כשאתה שם במובן. זה בסדר, מה יקרה? טוב, דבאב מתחיל להחזיר את החיסרון של הפיקי. דבאב מנהל משחק בינו לבין הפצצה. איזה ארדוג'י מאיתן. כאילו יודע כל פעם מתי דניאל יפוצץ את הפצצה. אחד הבאב. אני חושב שיקח את זה, ודבאב ישפט ספורקים. ושני מלדיים לבאב. ריימל עדיין, יופי, נמצא. כמו שצריך. אוקיי. אבילן, יש עולות מקבלת אותו לבאב? בומרנג, עוד בומרנג. מעניין. או וואו. אם נגד לואיג'י אתה יכול לפגע לי כל דבר מהכיס שלו, הכל זה רק לא גרף. רק לא גרף. או אתה גם רוצה להיזהר מהמגן שלו, כי באחוז כזה אבי יהרוג אותך. או אפשר, כוס הפרצה. אסור לדבר לעשות המרות שאתה מתחייב, כשהוא חוץ, אפילו שהוא מפגע, וואו, נכנס ותפס אותו. לפעמים דבר הטורניר הזה מקלל! דניאל, בדיוק כמו האחוזים שלו, 1, 2, 3, ונגמר המשחק. אוקיי, מור, בקושי שומעים את השדרנים, הכל מעובד. מה אני יכול לעשות עם זה? אני לא יודע מה לעשות. אנחנו בבר, אנשים פה חוגגים. כן, אין לנו כל כך מה לעשות עם זה. השירותים רועדים. לא שומעים את השדרנים, אז אני אגביר. הנה, אני מגביר את הכל. אנחנו גם יכולים לצעוק. אני אגביר את עצמי. רגע. לואיג'י. אני לא יודע מה לעשות חוץ מלהגביר אותנו טיפה. אפשר אולי להוריד את הסנסיטיביטי. טוב, אנחנו נכנסים חזרה למשחק. הפעם איתה לקחת לנו סמשוויל, כנראה שהוא רוצה... חירה מוזרה. לא כל כך, הוא רוצה להישאר יותר קרוב ללינק. במפה כזאת קרה, הרבה יותר קל לו להתקרב ללינק. אני חושב שהחולשה העיקרית של לואיג'י זה פלטפורמה. כן? כי אי אפשר לתפוס מישהו על פלטפורמה. טוב, מכל הפלטפורמות זה הרע במיעוטות, כאילו... כן. אולי קלוס. אבל כן, מה שנראה זה שלבים בלי פלטפורמות ושלבים קטנים. הופ! עוד פעם, עוד לא דרך שהוא עשה את זה במשחק הזה, אפס סמש על האבי של... הנה, גרב באפס אחוז זה מסוכן, הפצצה פשלה לו את הקומבו. הפצצה פשלה את הקומבו זה... הפצצה פוצצה את הקומבו. כן, פשוט להשאיר את הפצצה.
שאתה תסלד לי. וזה יעבוד. עצם קיומה של הפצצה זה מיינד גיים בעצם. כן. וואו, איזה גרב. אוקיי, גרב? וואו, זה היה נורא טוב. אפסמש? איכשהו זה עדיין התחבר. איכשהו זה עבד. זה קורה? אה, דרך שתכף, לא? וואו. מייגד, יש לך דאמבי של לואיג'ין ואינסביליטי? אינסביליטי, לא ידעתי את זה. הציל אותו הדאונסמן. איזה דאונסמן? מאיפה זה הגיע? זה הגיע מהסיסטיק של דבר. או, ניסה את האפסמש, אוי, לא. זה לא נראה טוב. הוא פשוט הציל אותו. הוא היה יכול להרוג אותו. אני לא יודע אם לואיג'י היה יכול להגיע. הוא מחליק כל הזמן. אבל איתן קצת בישל פה. הוא חושב, היה לו דוסטופ, אבל לא נורא. הוא יכול להחזיר את זה בקלות. הוא לא כזה בקלות, אבל עכשיו דבר אוף סטייג'. הנה זה קורה שוב. הוא עושה אוויר הפוך כל הזמן. וואו. כמעט, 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 אני אשמח של לינק ב-0% כן, עושה את הפרוג'קט על בין המעצבנים פרוג'קט על גם לא פרייר, כן? או, ניסה, 0% הנה אנחנו רואים את הסוף בשלוישים ממשיך וואו, איזה טוב, טוב אתה חייב להחזיר את זה? אתה עושה את האתגר? וואו, אינג'ה נותן בספק, האם הוא צריך לחזור? כן, אבי של לינק זה נורא אבי של לינק מגן עליו בהרבה זוויות ואם אתה לא זהיר זה יכול להרוג אותך באחוזים מאוד נמוכים. וואו, הוא פוספס את ה... לא! זה הרוג אותם? נר? לא. מה? וואו. אוקיי, אוקיי. אינטראקציה מיוחדת. וואו. וואו. אוי, אוי, אוי. מה? לא בקטורס? אוקיי, טוב, זה עבד. משחק שני הולך לאיתן, ללואיג'י של איתן. מעניין אותי אם איתן לא יודע שאחרי האבי של לינק יש לך את כל הזמן שמעולם ללכת לאט פנימה, לעשות שור יוקן ולסיים את הסטוק. כן, כנראה שהוא לא מכיר כל כך את המאצ'אפ. גם נראה שדניאל, כי אם אני הייתי משחק לינק נגד לואיג'י, לא הייתי עושה אפרוץ' בחיים שלי. כן, לא, אין לך שום סיבה. הייתי נעמד על פלטפורמה, בונה משפחה. בקשה נחמדה, עושה עבודה. אוי, אנחנו הולכים לאומגה קורנריה. טוב, אם לא שומעים אותנו, אז אנחנו סתם דברים לעצמנו. זה בסדר. אפשר לדבר. זה יכול להיות בירה בשביל זה. אני גם. איפה פאג? הוא יכול לסדר. איפה הילד בירה שלנו? איפה הילד בירה? צריך את אחד מהקטינים. אין אף אחד כאילו מסביב. אני לא יודע לאן כולם הלכו. רק אנחנו והשחקן. אנחנו היחידים שנשארנו בסמש. טוב, משחק שלישי. זה בא בחליף לסקין הקלאסי של לינק. עדיין מתעיין ביני לבין עצמי מה הסקין הכי גיי שלי. אבל... זה בין המקומות הכי גבוהים. לא משנה. לא משנה, משחק. משחק, כן, המשחק מעניין, תראה, סך הכל... איך הטק של איתן סבא שלו פה תסתית? אוקיי, אהבתי את זה, והוא צריך, אבל צריך להיזהר אם אתה עושה שחיל אותה עושה, גן הפתק לדבר הזה, לואיג'י יכול להגן, ולעשות חבי. לסל? להגן הפתק, כן. אם הוא עושה, אתה עושה לזה גן, אתה עושה, הוא מגן, אתה עושה הפי. זה מה איתן? כן, כן. מה אמרתי לך? אני אשלי את הרידים. זה פשוט גרוע אנחנו הולכים לראות פרנצ'ון? אנחנו רואים פרנצ'ון? כן, הוא חזר. היה לגמרי, איתן היה יכול לגמרי לעשות שם דאונר ולסיים את הסטוק. פקטרו יזרוק אותו ממש רוח לזירה ואיתן. איי, איי. דבר מפשט את החזרה עם הפצצה.
כן, אם אתם לא יודעים, לינק יכול. פאודר יפה, ממש אהבתי את זה. אבל גרפ של לואיג'י באפס, והחיים של דבר כבר לא נראים כזה יפה. כן. אומייגד, הוא שאב אותו פנימה! הוא שאב אותו פנימה! טורנדו! בומרנג? לא. סבלנות בשביל שחקנים. וואו, איזה הליכה אחורה לאפסמש. דבר יושב לו על כס המלכות, שני סטוקים ו-70%, אין לו שום סיבה לעשות אפרוץ. והוא בכל זאת מנסה, לא בטוח למה. אני חושב שאחרי הסט שלו נגד מגה בעיר הוא קצת רוצה קרב, רוצה דם. רוצה דם, אוקיי. מחפש עוד אפ סמש, לא מוצא אותו. איזה חזרה, אבל הוא חזר! לא! הוא פישל את הדם! מה שאנחנו רואים פה, כל דרך אפשרית לפשל את החזרה של לינק עם התחזה. בכללי בטורניר הזה כולם מתאבדים. כולם מתאבדים. באמת, התאבדתי כל כך הרבה. אני? גם אתה, גם אני, כולם. זה האווירה בבר הזה. זה האווירה, כן. עכשיו כולנו מבדלים. אבל זה נחמד, זה כיף, סוף סוף יש הזדמנות לעשות קומנטרי. כן, אני ממש שמח שאתה עושה איתי קומנטרי. סוף סוף אני לא הקומנטרי הכי גמור. לא שמח. לא שמח. איזה דף אתה. כן, כמו שאמרתי, אני סוף סוף לא... איזה סט. 2-1. מה זה, לוזר? זה לוזר סמיס? כן, לא שיניתי את השם. או שאני... אני חושב שאולי דניאל ו... יכול להיות שזה ראונד אחד לפני. אני חושב שלוזר סמיס זה פנסי נגד המנצח שלנו. לא, זה לוזר קווטרס. זה לוזר קווטרס. המנצח ביניהם נגד פנס. כן, ואנחנו רוצים להיות יותר שיקורים, אבל כולם ברחום. למה דבאב עושה כל כך הרבה דאונסמאש? כי הוא ברור. דבאב לא טוב. מה לעשות, שהוא יותר טוב ממני, אז... מה שנקרא, הוא מחרב אותו. אוקיי, רגע, נכון פה את גם... וואי, איזה ספיי! Let's go, let's go! דניאל איבד את זה ומצא את זה בו זמנית. כן. הטורניר הזה מטורף, בכלי. לא, מה אתה עושה? סמאשינג סנדנס. עיר מקולל. אסלי. אני רוצה לראות אוס לסטיף! איתן תתאבד. אבל בזמן שעשינו בדיחות על התאבדויות, איתן מחזיר את זה. מוביל שוב. תחשוב, אם הוא לא היה מתאבד עכשיו, היה פה משחק הרבה פחות. אוקיי, אפיל, אקסלס. דניאל תמיד חושב על הצופה. נכון. שם תמיד את כולם לפניו. אומייגאד, עוד סוף הצליח. פעם שלישית גלידה. זה עכשיו כמו פעם שמינית, אבל... כן, אני ראיתי. אתה מכשיר את הסטים הטובים. אבל לפחות הוא הצליח, לפחות הוא מנסה, אני אגיד לו את זה. גם אם זה... אני מעריך את התעוזה. כן, תעוזה. לא, גרי אם שם את לוז'י בכל זאת ללז, איפה הפצצה? אני רוצה את הפצצה. לא! דאונס משמי שלו. איתן מוביל בסטוק אחד. וואו! לא משנה, וואו, עדיין חי. אוקיי, עוד רוח, והוא עושה הפרוץ בכל מקרה. אין לו
אין לו שום סיבה חוץ מזה, כיף. אומייגד, עולם על האקשיות הטורף, לא! הוא פשוט זרק את הסטוק שלו החוצה, הוא פשוט זרק את זה. דניאל זורק את הסטוק שלו כמו שהוא זורק את הפצצה. הוא פשוט זרק את המשחק הזה. מה זה? שתיים שתיים? Best of five? וואי וואי וואי. מה הולך בטורניר הזה? What the fuck? וואי, הם לא מטרים את הרי. תעשו איתו, סוף סוף יש טורניר שאני יכול להשתקע בו, איפה... כן, ויש בזה משהו נחמד. אני תמיד מנסה... נראה כל הילדים הקטינים האלה שלא יוכלו להגיע לטורניר, איזה... כל הקטנים, תראה, מאוד כיבור. תחשבו איזה אפסט אם הייתם עושים, אם לא הייתם בני 15. סקוירטל, ריב קייג', גם קטן אני חושב. וומבו קטן. וומבו קטין, אח שלו פה. אח של וומבו פה. אח של וומבו הפציץ. לקח מאדום משחק. ממי? מאדום. אה, וואו. כן. עוד פעם? עוד פעם. וואו. כן. הנה ברונבול, בוא נעשה לו בן. בר, גיימינג בר, בר של גיימרים אמיתיים. בר של פותחים. יש פה בנות. כן, אני רואה בנות פה. אין פה בנות, רק גיימרים. זה קצת מקשה עליי להתרכז ולעשות רק גיימרים. טוב, די, בוא נעשה קצת. בוא נדבר על המשחק. יאללה. אומייגד, אדם בזה כמעט לקח דבר כסוף, הוא פוצץ את זה ממש בזמן. אפרש לא לוקח את האדם בי, אם תצביל איתן האדם בי הציל אותו והוא איתן מנסה לעשות אותו וולאוט עם הפרבוץ, לא בטוח כמה זה רנטוי הלב שלו עם אדם בי. אנחנו הולכים לראות, יש עתק מדבר לדעתי. איזה פרבולה. יש עתק מדבר? כן, איזה פרבולה. שדניאל הצטיין במתמטיקה בתיכון. כן. אתה רואה את החישובים שהוא עושה עם הפצצה? אני תמיד אמרתי, זה אומייגד, אני אמרתי זה לא מתמטיקה, זה סטטיסטיקה, הוא פשוט מסביב אותם. דאון סמאש של דבאב ישר עונה, או הוא פגע בו, זהו, הוא לא חוזר. הוא לא חוזר. איך שאתה רק נוגע בלואיד רקטום לתת פה דאב, אופטיין, הוא מת. רגע, קומו באפס? קומו באפס? איתן פשוט נכנס, לוחץ את דבאב כפתורים בפרצוף, ואומר, קח את הכפתורים שלי. אוקיי, דאונר? אוקיי, דבאב מת, דבאב מת. וואו. פאקינג מת. איתן עם הובלה של סטוק שלם, דבאב חייב להחזיר את זה, הוא רוצה להישאר בטורניר ולהעלות את המשחק הבא. איזה טריז! לטס גו! הוא זורק את הבורג לכיוון השני, מנסה לעשות לו מיקסאפ. כי זה לגמרי לא בטעות, זה המיקסאפ. הוא תופס אותו באפס? לא! אוקיי, הוא יוצא חצת. פרופו שלא הייתי תופס מישהו באפס. הלב שלי יוצא חצת. עוד גנאפ. אבל הוא פשוט יצא לו מכוח רמבוי. אני חושב שהשילוב של הפצצה והבומרנג מונעים מאיתן לפגוע את הקומבוים הקלאסיים שלו שכולם מכירים. עכשיו דניאל נזכר להתקפל. דניאל מתחיל להתקפל. מקווה שלא מאוחר מדי. אף פעם לא מאוחר מדי. כל הכבוד, אבל זה לא עושה לו את הסטייג' ספייק. בדיוק מה שדניאל צריך לסוף, להישאר בסנטר סטייג', לא להיכנס ללואיג'י, לא להיכנס ללואיג'י. לא להיכנס ללואיג'י. לא להיכנס ללואיג'י. אוקיי, אפיל, היית צריך לנחות, זה בא בסוף ולהרביץ את הצחקה שלו. לא! הוא היה יכול למות שם. חזרה אקזוטית עם החץ. או ארדוג' מעולה של דבאב, הוא לא יניף את הארדוג' הזה. לא! וואו, איזה סט! איזה סט מטורף, אבל בסוף, איתן ניצח, סט כל כך צמוד. קורה. כל כך צמוד. אני חושב שזה הסיפור של כל הטורניר הזה. כן.